שהוא כל כך חשוב בעינינו, בעמותת רוח נשית. מאז היווסדה הנושא של יחסי כוח שבשליטה וכל ההיבט הכלכלי הוא בלב ליבה של העשייה שלנו. אנחנו רואות רצף וחלק אינטגרלי, אלימות פיזית, נפשית וכלכלית, כרצף של פגיעות בנשים. כל הנשים שמגיעות לרוח נשית, תכף אנחנו נראה את הנתונים, רובן ככולן, גם אלה שסובלות מאלימות פיזית, גם מאלימות מינית ונפשית, סובלות גם מאלימות כלכלית. והרק ככה שהגנבתי ככה לשרה, זה באמת לא, אני מאוד מברכת על זה שאנחנו יושבים כאן ומדברים על אלימות כלכלית, ושזה ייכנס בהגדרה בחוק, אבל אני מאוד מקווה שזה לא יצמצם את זה רק לנשים ממעמד בינוני וגבוה שסובלות מאלימות כלכלית, כמו המקרה של קרן מיכאלי שכולנו שמענו עליו לאחרונה, אלא באמת יעסוק גם בנשים שנמצאות בקצה הרצף וסובלות כל הזמן מכל סוגי האלימות למידה. אנחנו בעצם רואות ברוח נשית את הנושא של אלימות כלכלית כמו אקדח טעון, שבעצם הוא סמוי ולא רואים אותו, שנמצא ככה כל הזמן ליד הרקה של האישה ומלווה אותה במעגלים שונים ביחסים שלה עם בן זוג. זה יכול להיות בכלל לפני הנישואים, שזה תמרורי האזהרה הראשונים, שאנחנו כל הזמן משננות אותם על אלימות פיזית, ואנחנו צריכות להתחיל לשנן אותם גם על אלימות כלכלית. זה קורה בתוך מערכות היחסים, שכבר אנחנו מתחתנות עם גברים והם אלימים כלפינו פיזית, אז הם גם אלימים כלפינו כלכלית. זה קורה גם כשאישה רוצה לפרק כבר במעיזה ורוצה לפרק את הקשר האלים, אז נוצרים כל מיני סנקציות ופעולות של ענישה שהגבר מתעלל ומפעיל טרור כלפיה. ואם היא כבר מעיזה וכבר נמצאת בתוך הליכי גירושין, אז יש את הסנקציה של מניעת תשלום המזונות מאותה אישה. ככה שהאקדח הזה, שאנחנו לא רואות אותו, נמצא כאן כל הזמן, ואנחנו חשות את הטרור הזה מאיים עלינו כל הזמן. כפי שאלימות פיזית לא נחקרה מספיק, ואנחנו כולנו מסתמכות כל הזמן על המחקר מ-2004 או 2002 של איציקוביץ' מאוניברסיטת חיפה, וכל הזמן משננות את הנתונים על אלימות פיזית. אלימות כלכלית כמעט, אני לא חושבת שהיא נחקרה בכלל. נעשו קצת סקרים, כמו הסקר של נעמת מ-2012, שמדבר על 30% מהנשים מדווחות שסבלו מפיקוח על הוצאות כלכליות. יש לנו גם את הדיווח של ויצו על הקו חירום שלהם, ש4% מהנשים שמתקשרות לקו החם גם מדווחות על אלימות כלכלית. ואנחנו מצאנו